שוב, זה אני. אם אני הולכת לזיכרון, אני מוזר כשיש איזושהי נוכחות שתמיד ליבטה את ה... אם אני הולכת לזיכרון, אני רואה דברים מן העבר, ואני מזהה שאותה נוכחות שהייתה שם, אותה נוכחות שיש עכשיו. מצוין. זה אני, זה מי שאני שלא משתנה. את שואלת? מה זה משנה? ולמי? אולי... אז יש גם השאלה הזאת הייתה. מה זה משנה? רק אולי, אולי זה למחשבה, אינדיקציה שבזה אולי... זה רק ספק, נכון? אז היה איזה סייג', אדם נאור, הוא היה, אם נוסעים להודו, הוא קראו לו, אני חושב ששדרי, יש לו אשרה, ליד הרמנה אשרה, הוא היה יותר פיזית מבוגר מרמנה, הוא זיהה את רמנה בגיל מאוד צעיר כבר, הוא כבר אמר שתשימו עליו עין על הבחורצ'י כזה, והוא היה מאוד, השיתוף שלו היה מאוד פשוט, והוא היה נע בין הכפרים ומשתף. ויש מסר אחד שהוא מעביר. תראו איזה בפשטות, הוא אמר, Keep giving up until there's nothing to give up, what remains is the same. תמשיכו לוותר, עד שאין מה לוותר, מה שנשאר זה את עצמך. כי עדיף גם גישה שהיא... הנאורים היו באים ואומרים, אוקיי, עד שהתודעה באופן מלא לא התמוססה, זה לא self-realization. בהיר לכם מה הסיבה שהם יגידו דבר כזה? זאת האמת פה. אה? כי זאת האמת. אוקיי. מה עוד? תמיד זה יעלה. אם התודעה לא מתמוססת כליל, אז תמיד משהו יקפוץ שם. מה האגו יחזור ויגיד? השגתי. השגתי. תראו, אתם יכולים ללכת, יש אנשים יגידו, הנה, אני השגתי כבר. אני השגתי. אצלי העבודה נגמרה. הייתי שואל אותם, מי חושב את זה? לא, עזוב, בוא נלך. כל היהירות מתגנבת. אם נצמצם את זה, זאת האמת, כי כשהמחשבה נעלמת, אין תודעה, נכון? ואז מה שנשאר זה אתה עצמך. רק המשדר עדיין ממשיך לשדר, כי יש התניות, הוא חייב להרס גם. יש לשבור את המשדר גם. כי אחרת, ממצב של שינה, זה הגוף הסיבתי עדיין נמצא. ממצב של שינה עמוקה, זהו, כמובן. זה לא החוויה. שינה עמוקה, תודעה שקעה, למרות שיש שם בורות, והנה היא יוצאת עוד פה. או אתם חווים חוויה ישירה של עצמך, ואז... זה מבעבע, זה ההזדהות שם, זה מבעבע, זום,
יוצא. והתשומת לב, היא איתה. או אפילו חוויה עמוקה, אתם יוצאים מפה. שכחו. כאילו לא היה. זה אומר לא לעצור. עד שהתנאיה היא נכחדה באופן מלא. גם בוושיסטה הוא מסביר את זה, כמובן בכל הכתבים מדברים. אז אנחנו חוזרים על לבטוח. נכון? כצעד ראשון, תן בי אמון, תן אמון במורה. מה זה אומר? כשאני בא למורה שהוא מדבר על זה שהוא מוחלט, על העצמי, אז במי אני נותן אמון? בעצמי, נכון? חוץ מזה, מי שקצת בוחן, הוא מתחיל לראות, רגע, העקרונות פה והידע הוא מאוד מדויק. זה מאוד מאוד מדויק. אז אם זה מדויק, זה אומר זה אוניברסלי, זה בכלל לא אישי, זה לא של המורה. זה אוניברסלי. זה כולם נופלים תחת אותו עיקרון. אוקיי, רק ההתבוננות פנימה, את רואה את אותו עיקרון ששמעת בחוץ. בהתחלה אולי לא ראית, חלק ראית, חלק לא ראית, ולא ראית, ופתאום ראית, התגלה, ואת רואה שזה אותו עיקרון, ואז את פתאום רואה שגם אחר מזהה שזה אותו עיקרון, ואנשים משתפים זה אותו עיקרון, פתאום את רואה שזה אוניברסלי. אז מה הראשי הסיפור? המבנה הוא אותו מבנה, אותם בלוקים לבנות את הבית, או אותם חומרים לבנות את הבית, אותם חומרים שיש פה, נבנה כל מיני בתים שונים, נכון? יהיה את העץ, יהיה את הגבס, ויהיה את הקרמיקה. אותם חומרים, יהיה את השיש. ניקח ונסדר אותם אחרת, זה יהיה סיפור אחר. הבית הוא הסיפור. החומר זה הקונסטרקט, המבנה שלו. אותם חומרים. אותם חומרים אצל כולם, הסיפורים הם אישיים. בסדר, הסיפורים הם אישיים, זה שלב גם הסיפורים כבר לא באמת מעניינים. כי מי שמתעניין בסיפור הוא מי? הוא השחקן, אני.